באירועים ממלכתיים לא הכינו את דן כנר למהומה שפרצה בעקבות כמה משפטים באירוע לזכרם של הרוגי אסון הכרמל. ראש הממשלה היה הראשון להבין ולדעת ולפעול, אתם זוכרים, מילים שהזכירו קצת דברי שבח למנהיגים במדינות פחות דמוקרטיות. אולי גם כנר היה מודה בלשונו הצבעונית שהפך למשל ושנינה. אז מה בדיוק קרה שם? ומי נתן את ההוראה? רותי שילוני מביאה את גרסת כנר. כל ישראל מירושלים, שבת שלום. השעה אחת והנה החדשות מפי דן כנר. אני קורא לזה רוממות נפש. יש איזה מין מעשה. חוויה. יושב ראש הרשות, אבו מאזן, אמר השבוע כי עד כה לא נרשמה התקדמות בשיחות בסביבתו. וכשמהדורה יוצאת חלקה, כמו המהדורה הזאת למשל, אני יוצא מאוד מרוצה, כמו שחקן תיאטרון שירד מהבימה ועשה את עבודתו כהלכה. תודה רבה. תודה רבה על המהדורה שלך. 5 מהדורות ביום 46 שנה, תעשו לבד את החשבון ותבינו למה הקול הזה והאיש שמאחוריו כבר מזמן נחשב לחיים יבין של הרדיו. דן כנר, קריין החדשות, אולי הכי מדויק ומנוקד שיש. לא תתפסו אותו סוטה מהטקסט או מכניס רחמנה לצלן. נימה אישית. כשאדם מעונב הוא מדבר אחרת. כשאדם מחולף עם חליפה שאני גם כך נוהג, הוא מדבר אחרת. כשאדם הולך בג'ינס, הליכתו יותר כלילה, קופצנית, הוא גם מרשה לעצמו לדבר דברים אחרים. כשהוא מעונב מבלי להרגיש, הוא ממלכתי יותר, אצילי יותר, מאופק יותר, וזה אמור. אנחנו מבקשים להתחיל בטקס. הממלכתיות והאיפוק הן התכונות שמסדרות לו את העבודה הצדדית, הנחיית הטקסים. אל תשכחו לסגור מכשירי איתור וזימון שברשותכם, כדי שהצלצולים לא יפריעו למהלך האירוע. אבל הכסף הרי הוא לא העיקר, הוא מעדיף לראות את עצמו חלק מההיסטוריה הלאומית. הנחיתי הרבה מאוד טקסים לאומיים, ולכן אני מרגיש שהייתי בהרבה מאוד נקודות ואבני דרך בתולדות המדינה, ככל שהן מסתמנות הנקודות האלה והאבנים אבני הדרך על פי הטקסים. שיר המעלות לדוד. אנחנו מתכבד אתה להאזין לדבריו של מי שאך לפני שעה. זה השכן שתמיד ראה לפניו את אביו שנפל והלך אל המוות. תם טקס האזכרה הממלכתי לחללי מערכות ישראל. למשל, אול תפארת מדינת ישראל. אז שימו לב, זה אול תפארת, כדי שלא כל אחד יגיד משהו אחר. בדרך כלל, אגב, אני כותב את הטקסט בעצמי. יש אירועים כשאני מקבל את הטקסט מוכן מן המארגנים. אני כמובן שואל אותם שאלות רבות, מציע גם הצעות, הם אינם חייבים לקבל, בדרך כלל מקבלים, בגלל הניסיון הרב. יזכור ישראל ויתבע. אבל במקרה שהפך אותו לכותרת במהדורת החדשות, הממלכתיות שעליה הוא מדבר הכריעה את הניסיון. אותו טקס שנוי במחלוקת בכרמל, לחנוכת האנדרטה לנספים בשריפה. אני מתכבד להזמין את מי שהיה הראשון שהבין את גודל האירוע. במקרה הזה הודיעו לי מראש, אתה תקבל טקסט מוכן ואסור לשנות מילה. האנדרטה הזו הוקמה ואושרה בממשלה ביוזמתו של העומד בראשה, מר בנימין נתניהו. הטקסט הגיע לידיי כשיצאתי מן הבית בשש בבוקר. הגעתי לשם והזהרתי שהטקסט הזה לא טוב. רתם את כל הגורמים בארץ ובעולם לסייע בכיבוי השריפה, ומאז דואג בלא לאות למשפחות שאיבדו את היקר להם מכל. כבוד ראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. קראתי לאנשי שירות בתי הסוהר, שהם המזמינים והמעסיקים, שפנו לאנשי התקשורת של לשכת ראש הממשלה, והם הודיעו לא לשנות מילה. עד כאן הגרסה שלו, מכאן מתפצלות הדעות. בין אלה שחושבים שהיה צריך לקום וללכת כשלא הקשיבו לו, לבין אלה שטוענים שעשה נכון כשהחליט להישאר, ולהקריא את הטקסט המביך. אני אינני מצטער שאני לא זרקתי את הדפים. תפקידי לא להיות צנזור. תארי לך שאני אצנזר כל טקסט אחר, יגידו מי הוא, קריין או מנחה, מי שם אותו לצנזר. היית עושה היום משהו אחרת? אני לא יכול לומר להם, תנו לי בבקשה את ראש הממשלה על הקו. אני רוצה לדבר איתו. אבל הייתי אולי מתעקש לראות את זה שבטלפון בצד השני, והיום גם לאחור אני אומר שיהיה
גיבור מספיק לצאת לתקשורת ולומר, אני הוא שכתבתי, אני הוא שאסרתי על שינוי המילים. עמיתיו לרדיו שכפוף למשרד ראש הממשלה דווקא התייצבו לצידו. כשבאנו לצלם אותו בכל ישראל מצאנו על הקיר את העצומה הזאת, שתומכת בהתנהלותו בפרשה. לא אישרו לנו לראיין אף אחד מהם, גם עליו אסרו להתראיין בכל הקשור לביקורת על רשות השידור. אף מילה על מינויים פוליטיים, השתקת עיתונאים והשתלטות לשכת ראש הממשלה על הנעשה כאן. גם כאן, כמו במקרה הקרמל, הוא מתיישר עם מעסיקיו, מקבל את הדין. מתוק מאז, השירים של אז שנעים לחזור עליהם. הטעם אמר אולי נשאר, אבל כשמסביב הכל כל כך מתוק ודבי, כנר מקווה להשאיר את סגת הקרמל מאחוריו. השיר הראשון מ-1956, שיר של פרי קומו. כל שנים שהגיש את ספיחית בדבש, הוא מגיש בשנים האחרונות כל שבת ב-2 בצהריים את מתוק מאז. אותם לעתי שנות ה-60, שהוא כל כך אוהב. I'm in love with a darling named Glendora. התוכנית שלי, באופן מוגדר, מביאה את הקיץ' שאני רואה בו צד חיובי. כל מי שתוקף אותנו על המתיקות, הוא פשוט מתפרץ על דלת פתוחה. הרי אנחנו קוראים לזה מתוק. והמתיקות הזאת עושה טוב על הלב. אני מאוהב בבובה ושמה גלנדורה. היא עובדת בחלון של חנות הקולבו. עיני הכחולות, שערה זהוב. איפה אתה מוצא את כל הסיפורים שמאחורי הקלעים של הסיפורים? היום כמובן שאני גולש במרשתת. אם לא עקבתם אחרי חידושי האקדמיה ללשון העברית, מרשתת היא אינטרנט. כנר מקפיד על כל מילה, על כל אות, על כל ייצור. למשל, האות ריש, שאני מודה שאני הוגה אותה רק ליד המיקרופון, ולא בדיבור יומיומי, ואני מצטער על זה. אבל האות ריש, במיקרופון היא עוברת. אתה אומר פרפרים, אתה לא מבין כלום. אתה אומר פרפרים, שמעו כל אות. אנחנו מוכנים? אנחנו מוכנים, בוא נראה רק אם יש לבלים, אם הכל עובד טוב. בחודשים האחרונים נוסף על הרדיו והנחיית הטקסים, הוא עסק בעוד משהו, הגשמת חלום ישן. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. במרתף ביתו במעלה אדומים הוא קם אולפן מקצועי, ובמשך שבועות הוא ישב שם והקריא את כל התנ"ך. ויהי ערב ויהי בוקר, יום רביעי. עכשיו זה יוצא גם לחנויות, מארז של ספר, תקליטור והחסן נייד. דיסקונקי. התנ"ך, המקורות, השפה, אוצר המילים הקדום שלנו שאנו משתמשים בו גם היום, ואני מקווה שאחרי שמישהו יאזין שוב לתנ"ך, הוא יעשיר את אוצר המילים שלו במילים יפות מאוד ומדויקות מאוד. התפאורה שמאחוריו לא הוכנה במיוחד, מדפי הספרים העמוסים הם חלק מאוסף גדול שאגר במהלך השנים. אני מסוגל להסניף כל ספר, וזה מדהים. עצם העובדה שהם קיימים, שיש להם הריח של פעם, שאני יודע שאבי וסבי ואביו של הסב עיינו בהם ולמדו מתוכם, כבר גורם לי נחת רוח, ואני אגב פותח אותם גם אם אינני מתכוון לקרוא בהם ממש. בוודאי לא תופתעו אם נספר שגם הספרים כמובן מקוטלגים לפי הסדר. 13,000 ספרים שמפוזרים בכל חדרי הבית. אתה מלווה ספרים? בבקשה? אתה מלווה ספרים? בשום אופן לא. אסור. אסור. אגב, כשמישהו מבקש ממני ספר ולא נעים לי, אני פשוט הולך קונה ונותן לו. הוא לא יודע כמובן שגניתי. יש לו נעליים בצבע חום צהבהב עם שרוכים ברודים, לסוטה מנוקדת, ואו אלוהים, מגבעת פנמה גדולה עם סרט ארגמני. בעוד שנה אני פורש לגמלאות. אני אינני רוצה לצאת, אגב. אם אני אצליח להמשיך, עדיפות ראשונה כאן, אבל או בתחנות אחרות, אשמח מאוד, ואז עד אין קץ. 28 דקות עכשיו, גשם גשם משמיים, כל היום טיפות המים, לעתים זרזיף, לעתים משהו קל קליל. דן כנר מרגיש שרוב הבוץ שדבק בו בקרמל כבר נוקה. שערי שנים הוא מצליח במה שהוא מאמין. קריין צריך לעשות. לא להירטב, רק ללכת בין הטיפות. מ-18 מעלות ביום עד 10 מעלות בלילה. זה חדשות מכל ישראל.
וזו תגובת לשכת ראש הממשלה. אנחנו מסכימים שהדברים לא היו צריכים להיאמר במעמד הזה, ומתנצלים בפני כל מי שנפגע. הם מתייחסים כמובן לדברים שנאמרו, שאמר דן כנר שם בטקס באסון הכרמל. יוצאים לעוד הפסקה אחרונה, עוד מעט הדברים האלה.